שלמות היריון, שהיא די מעשית. אני אגיד לכם את התשובה של הרב, היא תוספת. מי ששותה קפה קר, ושתה אותו בבת אחת רביעית, האם יברך בורא נפשות או לא? ובכן, הרב חידה, בספרו ברכי יוסף, הביא בשם ספר בתי כהונה, שמי ששותה תה קר, לא מברך על הבורא נפשות. למה? הוא אומר, בטלה דעתו אצל כל אדם. תה, שותים אותו רק חם. ואם האדם הזה שותה אותו קר, אז הוא משונה מן הבריות. ואומרים, בטלה דעתו אצל כל אדם. ולא מברך בורא נפשות. וקל וחומר, קפה. יש אומרים, היום אנחנו רוצים בקבוקים של תה. תיתן את זה. אייס, ואיך קוראים לו בקבוק החדש, פיוז, וכל מיני דברים כאלה. אז באמת היום המשתנה הדין, כי היום ברור כשמש את תה, הופכים אותו למשקה קר, קר, קלאסי. אבל קפה, לא ראינו שמוכרים קפה קר כל כך בקבוקים, עדיין קפה במהותו נשאר חם. אז יחזור הדין של הרב בן איש חי, של הרב חידה, שקפה קר לא מברכים עליו. אבל הלכה לא ככה. ואני אסביר גם למה. באמת צריך להבין את הסברה של הרב בשם בספר, בתי כהונה, מה העניין פה שייך בטלה דעתו אצל כל אדם. איפה אומרים בטלה דעתו אצל כל אדם? אביא לכם דוגמה. חבושים אוכלים אותו מבושל. ואם אני אוהב, אני באופן ישיר אוהב חבוש חי, זה מוזר, זה עושה לך תפיסה בשיניים. אפילו אחרי הלכה, שאם אני אוכל חבוש חי, אני אברך עליו שהכל. לא אברך עליו בורא פרי הארץ. למה? כי הולכים אחרי רוב האנשים. איך אנשים אוכלים חבוש? אוכלים אותו מבושל. גזר, אוכלים אותו מבושל וחי. מלפון, אוכלים אותו רק חי. או כבוש, תודה, תודה רבה. לא תראה אדם אוכל מלפון מבושל. ואם יש לך אדם שהוא תבוני ויש לו כל מיני סיבות אישיות שמבשל מלפונים, אז הדין הוא שהוא יברך על זה רק שהכל. למה הוא מוזר? בטלה דעתו אצל כל אדם, הוא משונה. משונה מן הבריות, לא אומרים שצריך לומר, זה הדין. זה לגבי ברכה ראשונה, אם מברכים את הברכה הראויה או ברכה הלא. אבל קפה, אפילו נגיד שרוב העולם לא שותה קפה, אלא חם. אבל הרי בתוך הקפה הזה, יש לו מים. רוב הקפה זה מים. והמים האלה הרבו אותו. והוא נהנה מזה. והוא היה מקודם צמא, ועכשיו הוא לא צמא, זו עובדה. עכשיו, על זה לא צריך לברך בורא נפשות? לא, אם אני שותה עכשיו כוס מים, שקודם לכן הייתי צמא, ועכשיו אני לא צמא, צריך לברך בורא נפשות. אז מה אכפת לי ששתיתי אותו בצורה של קפה בפנים? מה תגיד, הקפה עשה אותו מגעיל? שזה קר? אם נגיד שזה מגעיל, אז למה הוא מברך ברכה ראשונה שהכל נדברו? סימן שזה טעים לו. ואם זה טעים לו, אז לפחות תברך על מה שנהנית בתור מים. אז מה שייך להגיד פה את העניין, בטלה דעתו אצל כל אדם. ראיתי שבאמת הרב שלי בסיפור, חזר במדעי המערכות, הוא רומז לזה. ולכן הוא אומר שם בסוף, הוא פוחד להגיד הלכה מפורשת נגד הרב חידה, אז הוא אומר, אבל מי שמברך לא יפסיד. ואני יודע שגם הוא אומר שאפשר לברך. עיקר ההלכה שנשארת בעינה, שהיום מי ששותה קפה קר, יכול לברך אם הוא שותה בטרבית בבת אחת, ואני אומר, לפחות שיברך בורא נפשות על המים. הרי המים פה, הם הרבו אותו, הרבו את צמאונו. על זה הוא לא צריך לברך בורא נפשות? אז מה אתה טוען לי? לא, העולם לא נוהג לשתות את זה אלא חם. אז מה? בגלל זה לא מגרע בכוח של המים שנתן לי רוויה לצמאון שהיה לי קודם. זה לא מגרע. ולכן הלכה בעינה עומדת. מה? לא משנה, אבל זה ברור. זה ברור שהיה לו מזענה גדולה. אז איפה זה הלך? זה לא הלך, צריך לברך על זה. למה לא מזלמים לברך? הנה, ואפילו מלפון. סברתי מזה. אפילו, ואפילו מלפון. ניקח משם הראיה. שההלכה היא שאם זה מבושל, או למשל בוטנים כלואים, שכולם מברכים עליהם רק שהם כלואים. ואם אדם, יש טבעונים שאוכלים בוטנים לא כלואים, אתם יודעים, שטוענים שהחלבון מתפרק, כל מיני סיבות רפואיות שיש להם, אוכלים בוטנים רק חי, זה לא טעים. תאכל בוטנים קרעים, לא טעים.
רוב העולם לא אוכל בוטנים חיים, אבל אם הוא אוכל, ברך רק שאת אוכל. אבל גם שמה, אתה לא אומר לו לא לברך. יש מורך. אתה אומר לו לברך, גם ברכה ראשונה, גם ברכה אחרונה. רק מה אתה אומר לו? לא לברך את הברכה הראויה, אורגינלית. אדמה לא מברכים עליו, למה לא מברכים עליו? כי הוא לא בא לעולם בשביל הצורת האכילה הזאת. בשביל מה מגדלים אותו החקלאים שמגדלים בוטנים? בשביל לאכול אותו, כמו שהוא קלוי. אבל להגיד לך פטור בלא ברכה? אף אחד לא יגיד לך פטור בלא ברכה. אז אפילו במקרה קיצוני. קל וחומר פה, שאדם ששותה קפה קר נהנה מאוד, וזה טעים לו, וזה גם מרווה אותו, וזה גם מרענן אותו, ונותן לו כוחות, מה שתגיד יש פה. להיכן הלך? החיוב ברכה להודות לקדוש ברוך הוא על מה שהוא שתה. אנחנו פשוט לא מבינים מה אומר הרב. אבל באמת, הרב מביא גדולי הפוסקים שחלקו על הרב. חידה. עשרות אחרונים חלקו. אבל תמיד כשיש לך רב חידה ועוד, אתה אומר לו ספק ברכות להקל. פה הרב לא אומר ספק ברכות להקל. למה? בסברת דחויה. החידוש של הרב חידה של בתי כהונה הוא קצת לא נתפס בהיגיון. לכן, אמר הרב, איך אפשר לברך? ככה אני הוריתי לו, שבאמת מי ששותה קפה קר, לא מבעיה תה קר שהיום זה הפך להיות משקה, אלא אפילו קפה קר, זה מזה שאמרו לי שגם היום מוכרים במסעדות קפה קר. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שלנו. כן. לא נהנה. אבל אם תשתה קולה, אפילו שאתה לא צמא את הרעב, אתה נהנה? מים נהנים מהם רק כשצמאים. אם לא צמאים, לא נהנים. אבל משקה מנותק, אפילו כשהוא לא צמא נהנה, לכן תקנו לברך עליו. אתה שותה קולה, אפילו אם אתה לא צמא, אתה מברך עליו, לפני ואחרי. שאלו אותי, עכשיו אמרתי לכם את הדבר הזה, שניצל, מה מזרחים על השניצל? אז יש מה להוסיף פה עוד משהו, שבזמן האחרון, בזמן האחרון, קודם כל חמץ ימר השאול, נאורה בספר שלו לברך גם זונות. על השניצל. זה קצת, זה רק ציפוי. אבל אני אמרתי שתלוי איזה ציפוי. יש היום, היום מוכרים ציפוי מיוחד בשביל שניצלים, בשקית יקרה, עולה 200 גרם, 6-7 שקלים. קמח מצות הולך חצי קילו, 4 שקלים. קמח מצות הפשוט, הזול. אז באמת, הלכה למעשה ככה יוצאת. שאם אדם עושה שניצל עם קמח מצות פשוט, שאין בו חידוש ולא טעם שלו מי יודע מה, העיקר זה הבשר, עורך עליו של הכל נהיה טוב. אבל אם אדם משקר והוסיף פירורי לחם העיקרים שעופים אותם במיוחד, הם קריספים מיוחדים, לברך, לברך, בורא מיני מזונות. אז זהובים, זהובים. כל מיני יש. כן, עם תבלינים, בלי תבלינים. גם בלי תבלינים, אני אסביר לה, אפילו שהוא מיעוט, ואפילו שהעיקר זה הבשר. אבל יש כלל בתלמוד. כל שיש בו 5 תמיני דגה, כתוב בורא מיני מזונות. כל, זה כל, אפילו 5%. ובלבד שהוא טעים, ואתה נהנה ממנו. הרב אומר שאם אדם אוכל גביע של גלידה, היא גלידה, אז לא מברך על הגביע. למה הוא אומר, הגביע לא נותן טעם. באמת הוא דיבר על גביע שאין בו טעם. היום יש גביעים יקרים מאוד. יש בחנויות של גלידה שהגביע עולה לך 5 שקלים. שהגביע עצמו מושקע. קודם כל שמו תבלינים ועשו אותו אפוי כהלכה ומשמיע קריספי מיוחד, ופל מיוחד ויקר. אז איך אתה יכול להגיד על זה שהוא ככה לא שווה כלום? תסתכל בספר של הרב, הוא אומר, הוופל של הגלידה לא מעלה ולא מוריד. זה רק בשביל להחזיק את הגלידה. אבל היום זה לא ככה, היום הרבה יגידו לך שיש טילונים, בילדים שלי, יש טילון, החברה הזאת הוופל שלהם לא טעים, אל תביא. אבל החברה הזאת, הוופל שלהם טעים, זה תביא. למה? מה זה קשור לוופל? אם אתה אוהב את הגלידה? התשובה היא לא, וופל הוא חשוב, לא פחות חשוב. אז בכזה מקרה, אם אוכל את הוופל ביחד עם הגלידה, יברך עליו בורא מיני מזונות. כי כלל בידינו, כל שיש בו 5 תמיני דגה, ברכתו בורא מיני מזונות. אז כששמת את הציפוי הפשוט, זה, הקמח מצה הפשוט הזה, עם ביצים, זה לא כל כך טעים.
לצאת את החובה, כל מה שאתה שם את הציפוי זה בשביל לשמר את המצאה, שלא יחרך בשמן, ככה אמר לי שף אחד. שעושים את זה כדי לשמור על העסיסיות של הבשר. כשאתה לוקח, תיקח חזה אודו, או חזה רוב, תפוס אותו, תשים אותו בשמן, לא יהיה לך טעים, בכלל הוא נהרס. לעומת זאת, כשאתה מצפר אותו, הוא נשמע, מה קורה? הציפוי גורם לשמן שלא יחדור פנימה ושומר על העסיסיות שלו. בסדר? אז זה בדיוק דומה לאחד שלוקח ארבע כפות של קמח ושם בעוגת גבינה כדי שלא תדבק או כדי שהיא תחזיק את עצמה, כדי שהיא תתרומם. אופה, ודאי שלא מברך בורא בני מזונות, כי העיקר זה הגבינה. וכל המטרה של הקמח הוא רק לדבק או להחזיק. אז גם פה זה רק לשמור על העסיסיות ודברים כאלה. אבל לעומת זאת, מה שאתה קונה היום, ציפוי מיוחד לשניצל, שהוא טעים מאוד, והוא מוסיף הרבה טעם לשניצל, והוא מאוד מאוד טעים, פה זה כבר הופך להיות טעם בפני עצמו. פה, אף על פי שהוא מיעוט, ואף על פי שעיקר הבשר שהוא מסביע אותך, אבל כמה שאתה טועם את הבורא מיני מזונות, וזה טעים לך, תברך בורא מיני מזונות ותפתור. אז נראה שבאמת, אף על פי שחמד זיון אבא שאול דיבר על השניצלים של פעם, ועל זה לא כל כך הסכימו איתו הרבנים בדורנו, אבל השניצלים החדשים שעושים אותם היום, מאה שהבאנו את זה הביתה, הילדים שלי לא מוכנים בשום אופן שנעשה רק קמח מצות. אמרו, רק את זה נעשה. אבל גם שניצל טבעול? שניצל טבעול זה בכלל שלא קמח. הציפוי הוא קמח תירס. היום, תדעו לכם, היום...